פסוקו של יום לראש השנה. בראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתמון. כמה יעברון וכמה יבראון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו ומי לא בקיצו, מי במים ומי באש, מי בחרב ומי בחיה, מי ברעב ומי בצמא, מי ברעש ומי במגפה, מי בחניקה ומי בסקילה, מי ינוח ומי ינוע, מי ישקט ומי יתערף, מי ישלב ומי יתייסר, מי ייעני ומי ייעשר, מי ישפל ומי ירום. ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. כאן הסתיימו שידורנו הערב. לילה טוב ושנה טובה מירושלים.